החופש הגדול, כתבה ריקי זקן. כמה גדול החופש הגדול, אני רוצה להספיק לעשות בו הכל. ליהנות מהים הכחול, במים לטבול ולצלול ולצלול. לבנות בחול ארמונות, להביט בבעונות ולשחות ולשחות. לטייל ברגליים יחפות. ובין הסלעים לחפש סרטנים. לשחק עם הדגים המדגדגים ומדגדגים. לי בכפות הרגליים. לאסוף צדפים, להביט בשכפים ומשקפי שמש ורודים על העיניים. כמה גדול החופש הגדול, השמש זורחת מעל הכל. זורחת וזורחת ומשמחת ומשמחת. גדול החופש הגדול, אבטיח אדום לזלול ולזלול. גם משמש, גם מלון. בריקוד לעונה, הקיץ של השנה.